פה/פה, אם פה, היית מתייחסת, קודם כל, מה האמת? אסביר לך, תקשיבי. מה האמת? האמת היא שהכל אפשרי וששום דבר לא מחויב. בואי ניקח את האמת הזאת כאמת. בואי נניח שזאת האמת. מה האמת? האמת היא שהכל פה זה אפשרי. שום דבר לא בטוח, אי אפשר לדעת שום דבר בוודאות, הכל פה זה רק סובייקטיבי. באופן אובייקטיבי אנחנו לא יודעים כלום ושום דבר. הדבר הכי אובייקטיבי זה כלום, בסדר? נניח. עכשיו, ממה רע לך בעצם? שאת קם בבוקר, מה רע לך? רע לך מזה שיש לך רצונות שאם היית אמיתית עם עצמך, לא היית חושבת שיותר טוב להשיג אותם מלא להשיג אותם. עוד פעם, נגיד שיש לך, אני רוצה שיהיה לי יותר כסף, נניח. עכשיו, אם היית אובייקטיבית, עכשיו אני אבוא למציאות האובייקטיבית וישאל אותה, האם זה יותר טוב שלאדם יהיה כסף? מה המציאות תגיד? מה את חושבת שהמציאות תגיד? הכי אובייקטיבית בעולם, מהמקום הכי אובייקטיבי בעולם, האם זה יותר טוב שיש לבן כסף? זה לא משנה. אין אפילו, במקרה הטוב זה לא משנה, במקרה הטוב טוב להבינו מה שאלת בכלל. כן. וזה כמו לשאול, כאילו, לאיזה כיוון אורך נושבת. מה משנה איפה נושבת. עכשיו תקשיב, עכשיו תראי. אם את, היית רואה את הדברים בצורה כזאת, אם באמת היית רואה את הדברים בצורה ששום דבר לא מחויב, לא יכול להיות, לא היה לך כל כך הרבה מחשבות שמציקות לך. אמת, זה הגיוני לך בהיגיון, זה הגיוני? יפה. עכשיו, איך זה קשור לדיוק שלך בדיבור? איך זה קשור? אז אני מסביר לך. מה המהות של המחלה שלך? מה המהות של המחלה? שאת בעצם לוקחת דבר שהוא אפשרי, והופכת אותו למחויב. מה זה לדוגמה? נגיד, האם זה שיהיה לך יותר כסף זה טוב או רע? אני אביא את הדוגמה הזו כדוגמה, בסדר? האם זה שיהיה לך, בואו ניקח דוגמה אחרת, יותר מוחשית לצורך העניין, שיש הרבה אנשים שנופלים בה, נגיד, שיאהבו אותך, נניח. כן. אם עכשיו אני שואל את אלוהים, תגיד לי, אתה רואה אותו שם למטה? אוקיי, רואה אותו. עכשיו, תגיד לי, מה אתה חושב? מה, זה משנה לך אם יאהבו אותו או לא יאהבו אותו? מה זה משנה? זה כמו שיש לך חיילים בלגו, ואני אשאל את הילד, תגיד לי, זה אכפת לכם יאהבו אותו או לא? מה זה משנה לי בכלל? זה משחק, זה לא משנה. זה לא זה. עכשיו תקשיבי, מבחינה אובייקטיבית לגמרי, זה לא משנה אם אוהבים אותך, אם לא אוהבים אותך, אם שונאים אותך, זה לא משנה בכלל. ככה לפחות, השכל שלנו אומר לנו שמבחינה אובייקטיבית לגמרי זה לא משנה. עכשיו, אלא מה? שהמוח שלך, בדרך חתחתים, לוקח דבר שהוא אפשרי, הופך אותו למחויב. מה הוא אומר? הוא אומר, לא, זה לא רק אפשרי שאוהבו אותי ואפשרי שלא אהבו אותי, אני חייבת שאוהבו אותי. הוא בעצם לוקח דבר סובייקטיבי, יחסי, ואומר, זה מוחלט. עכשיו, זאת אומרת שמה מהות הצרה, מה מהות המחלה? שאת חייבת להבין את זה, ואל תגידי לי שהבנתי אם לא הבנתי. לא, אני מבינה. לגבי כל דבר אתה מדבר. יפה. כשאני מדבר איתך, לדוגמה על מה שקורה בעזה, ואת אומרת לי, אף פעם אי אפשר לעשות שלום, מה בעצם עשית? עוד פעם לקחת דבר אפשרי, בכלל, כמעט מחויב. החשיבה הזאת שלוקחת דבר אפשרי והופכת אותו למחויב, היא שורש הבעיה. רגע, אבל אם... אם אני אומר לך דוגמה, תעשי משהו, נגיד, את אומרת, אבל אני לא יכולה. לא, אבל מה אתה אומר? זה נקרא לקחת אפשרי, להפוך למחויב. זה אותו שורש, זה אותו... זה אותו שורש, זאת אומרת שאם אני מדברת סתם דוגמה על שלום, למשל, שאני אומרת באופן מוחלט משהו... כל פעם שאת מכלילה משהו... אבל גם שזה משהו שהוא לא רלוונטי, אליי זה מחזק את המערכת שלך. כי במוח שלך, המוח לוקח דברים אפשריים והופך למחויבים. זה מהות הבעיה. אבל מצד שני, אני גם לא מבינה... מצד שלישי, לפני השלישי, הרוב הרביעי, תתחילי בראשון, מה הבנת? הבנתי שבעצם... כל פעם, בכל הקשר, בכל סיטואציה... כן, באופן... שאת הופכת אפשרי למחויב. את מחזקת אצל עצמך את המנגנון. הדפקט. שהופך אפשרי למחויב. ואני דופקת את עצמי.
ואז אני סגורה. בתחומים אחרים בכלל. כן. ואת לא מבינה את הקשר, אבל יש קשר. אני מבינה מה אתה אומר. רק ש... תסבירי את זה. הראש, רגע. תסבירי את זה. שבכל סיטואציה ש... בסיטואציות שבאות לי, אני הופכת, שהן אפשריות, אני הופכת אותן למחויבות בראש שלי, גם שלכאורה זה לא קשור אליי, לא משהו שבאופן ישיר קשור אליי, זה מחזק את כל המערכת של המחויב. שאני מחייבת את הדברים. ואיך זה מתנקם לך? שאחר כך את קמה בבוקר ואומרת לך עכשיו בראש, אני חייבת. את לא באמת חייבת. אני חייבת ככה וככה. את באמת חייבת? למה את אומרת שאת חייבת? לא, אבל אני מרגישה שאני חייבת. למה את מרגישה שאת חייבת? אבל אפשר לחיות ככה בצורה שהכל אפשרי? כאילו זה גם נראה לי קצת קיצוני. מה זה הכל אפשרי? כן, אפשרי, לא אפשרי, אוהבו אותי, לא אוהבו אותי, פרזיטית, כאילו, מה זה אפשרי? לא עוד פעם עכשיו, מה רבה פרזיטית? תגידי לי, את רוצה להמשיך את הצורה הנוכחית? לא. יפה, אני מסביר לך. אם לא תחשבי שאפשרי מחויב, תצאי מזה, את מבינה? כן. זה הכל. לא אכפת לי מה יקרה. מסביר לך, כל הזמן שאתה... לגבי כל דבר? כן. אוקיי, אני אביא לך סיטואציה. עכשיו רגע עוד פעם. את יכולה לשחק עם המינונים. אוקיי. אבל אם את כל היום שוטפת לעצמך את המוח, שהאפשרי הוא מחויב. תראה, נגיד לך מניסיון שלי של כמה שבועות שהכל היה אפשרי ולא היה מחויב. מה זה? לא הכל. חלקים גדולים. חלקים גדולים מאוד. לא הכל, לא הכל. חלקים גדולים מאוד. היה לי חופש. היה לי באמת חופש, הרגשתי חופש, שלא היה לי חיוב בשום דבר. כל דבר שקרה, כל דבר גם במחשבה שלי שהגיעה, הדברים עתידיים שעוד לא קרו, שזה אפשרי, זה לא מחויב, לא חייב שזה יצליח, זה אפשרי שזה יצליח, זה באמת הרגיע אותי. עכשיו עוד פעם חזרתי, כשאני אומרת סוג של נסיגה, שהמחויב אצלי, מה זה תפס עכשיו פיקוד? כשהוא הרגיש קצת את האפשרי, הוא כאילו הרגיש שהוא מאבד את האחיזה שלו, ועכשיו הוא עוד פעם חזק מאוד, המחויב. אבל השאלה שלי נמצאת בחברה, למשל, נמצאת בחברה של אנשים. יש משהו באוטומט שעובד אצלי בראש, שאוהבו אותי, זה כאילו כבר באוטומט. האוטומט הזה פירושו מחויב. נכון, אבל זה כל כך חזק. הוא אמת? אז תשרישי אותו. הוא אמת. הוא לא אמת. כשנולדת, היית בת שנה. היה לך מחויב של אותה? לא, הוא לא אמת. זה עושה מה שאת רוצה, לא אכפת לך. זה דפוס מחשבתי, זה דפוס מחשבתי. זה של שנים. זה דפוס מחשבי של שנים, לא רק זה, גם הרבה דברים אחרים. 60 שנה את חושבת בצורה מסוימת, את עושה פתאום שנות את זה. 85 שנה. מה קרה לך? את חושבת את זה בשלושה ימים? 68, סליחה. בכל מקרה... הדפוסים האלה, אתה יודע, אתה אומר כאילו זה, אתה יודע, זה נורא פשוט. אבל אני מסביר לך את הטכניקה, אני מסביר לך, אני מסביר לך איך לקחת דפוס חשיבה של 40 שנה, 50 שנה, 100 שנה, שאומר, אני חייבת שעבור אותי ולהעיף אותו, איך אפשר? אז אני מביאה לך סיטואציה. אז אני מסביר לך, מתחילים בדברים הקטנים, כל פעם שעובר לך מחשבה שהופכת אפשרי למחויב, כל פעם שאת מכלילה, מנפחת, מקצינה, יוצרת דרמה, בכל תחום, להצמד לאמת. האמת היא... או למה אני אצמד למה שאת חושבת שזה? האמת, אני כדאי שאני לא אצמד למה שאני חושבת באותו רגע. לא, באופן יחסי, הדבר הכי אמיתי שאת חושבת עליו, ששום דבר לא מחויב. באופן אמיתי, שהוא לא במחשבה שלי. נכון, באופן אמיתי, הדבר הכי אמיתי, שאין דבר כזה אמת ושקר. הוא לא במחשבה שלי, המחשבה שלי חושבת בקיבעון של שנים. זה לא במחשבה שלי בכלל, אני צריכה להתאמץ לחשוב את הדברים האלה, לפחות בהתחלה. לשנות דפוס מחשבתי לדוגמה. הנה, לפחות בהתחלה זה היה לדייק. אם היא אומרת, אני צריכה להתאמץ, זה הכללה. לפחות בהתחלה אני צריכה להתאמץ. זה דיבור טוב. אתה רואה, יש השתפרות. לא, אבל אני מדבר על זה. זה העניין. זה דברים שאני באמת צריכה להיות ערנית עליהם, והראש עובד מאוד באוטומט. זה... בסדר, גם הסבל בא באוטומט. תראה, אני אביא לך סיטואציה. נמצאתי עם קבוצה של אנשים, ואני ישר איך שאני מגיעה לסיטואציה, אני רוצה שיאהבו אותי וככה וככה וכל מיני כאלה. אבל מאיפה את באה? זה מה הבית עוד? נכון, נכון, אני באה הרבה הרבה שנים אחורה, דברים שהשתרשו שם וזה, ואז
מי שעושה פרצוף, מי שאומר ככה, טה-טה-טה-טה, חרדות, לא אוהב אותי וזה. מה אז אני אמורה לעשות שאני כבר בתוך ההרגש הזה? לסבול. מה זה מה את אמורה לעשות? איזה שאלה מטופשת? זה כמו מישהו אומר... מה מטופש בזה? תסביר לך, למה זה שאלה מטופשת? היה מישהו שאמר שכל פעם שהוא הולך ברחוב איזה סמטה חשוכה, מרביצים לו. יש ילדים בכיתה שמתשכים לו, מרביצים לו. אז אמרו לו, אוקיי, מה שאתה צריך לעשות? ללכת להירשם לחוג, קראטה, ללמוד, ואז שתגיע לסמטה חשוכה, אז לא יקרה לך כלום. מה שקרה, זה שהוא התחיל לבוא קצת לשיעורים וזה, היה קצת טוב, אחר כך הוא הפסיק לבוא, ואז הוא אומר, אתה יודע, כל פעם שאנחנו בסמטה חשוכה, מרביצים לי. אז אמרו לו, מה שאתה צריך לעשות? לבוא לאימונים. הוא אמר, טוב, תקשיב, הבנתי שאני צריך לבוא לאימונים. אבל כרגע כשאני בסמטה חשוכה מרביצים לי, מה לעשות? מה לעשות? תסבול. מה זה מה לעשות? תבוא, אם אתה יודע שאתה הולך, אם אתה יודע שאתה הולך, אם אתה יודע, אם אתה יודע שמחר בבוקר, מחר בבוקר, בשבע בבוקר הולכת לבוא לך מחשבה, מה, את מחכה לשבע בבוקר שהיא תבוא ולשאול אותי מה לעשות? שבי כל הלילה, תחשבי שמחר בבוקר הולכים, את הולכת לקרב, מלחמה. אם אומרים לך מחר בבוקר, יש מישהו בא, לא יודע מה לעשות לך. את, כל הלילה תעשי ביצוע, תתכונני לזה, נכון? את אומרת שכל פעם, שבע בבוקר, יש לך מחשבה שמציקה לך, נכון? כל הזמן, כן. אוטומטית, אפילו יודעת מראש שזה יקרה מחר. מסקנה, מסקנה, מסקנה. בשתיים בלילה, במקום לשבת ולחפש לי סרטונים ביוטיוב. במקום זה שבי עם עצמך, שבי עם עצמך, ותתחיל להסתכל לסרט של החיים שלך. תתחיל לבדוק את המחשבות, רגע, זה אמת, זה לא אמת, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי, מחויב אפשרי. מה שבוע בוקר, שתבוא לך המחשבה המפחידה הזאת, את שולחת אותה. אבל אם את אומרת, לא, עזוב, הכל בסדר, הכל בסדר, יאללה, תעשה מה שאתה רוצה, אז את לא מתרגלת, אז בא הבוקר, ואני חוטפת על הראש. נכון. זה מאוד פשוט הסיפור הזה, אם רק תבין את הפרינציפ, זה פתאום פשוט מה שזה נדמה. אם את לוקחת דבר אפשרי, מתייחסת אליו כמחויב, את חובה צמצום. והצמצום של יתרונות וחסרונות. היתרונות שאת מאוד מתרגשת אם זה כרצונך. החסרונות שאת מאוד סובלת אם זה לא כרצונך. כן. ואם נמאס לך מהסבל, אז את ברמה העקרונית, לא נצמדת לאמת. מה זה אומר? שמבחינתך את לא מנפחת, לא מקצינה, לא יוצרת דרמות, לא לטוב ולא לרע. מה את מבינה אותי? אני... לא, אל תעשי... מה היה? אני מבינה מה אתה אומר, אני מבינה טוב מאוד מה אתה אומר, רק שאני לא מבינה ב... מה? תראה, הנה, דוגמה. עכשיו שמרת, אני רק לא מבינה. את באמת לא מבינה, או קצת לא מבינה? או קצת הרבה לא מבינה? אני קצת לא מבינה. אבל איך את אמרת? אמרת בהכללה, אני לא מבינה. אני התכוונתי שאני לא מבינה כרגע. כאילו. בכלל לא מבינה כרגע? לא. בכלל? לא, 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 לא בכלל. כאילו, אני לא... כרגע אני לא מבינה. מה את לא מבינה? תראה, יש דברים. דברי. אני מנסה לדבר. יש לך ניסיון בחיים, שניסיון שלך מראה לך, על סמך הניסיון שלך, שכאשר התייחס לחיים כאפשרי ולא כמחויב, הרגש בעננים, נכון? כן. נו, אז מה המטרה? לשחזר את זה, לא? כן. מה אמרת שאת לא מבינה? תראה, יש דברים שאני עובדת... שאני אפילו לא מודעת ל... זאת אומרת, אני עושה דברים על אוטומט, ואני אפילו לא מודעת מאיפה זה מגיע, למשל. וזה נורא חזק אצלי, אוקיי? למשל, הצורך לרצות. כשאני יושבת בחברה, למשל, אתמול ישבנו כמה חברים בזה, והיו שם... נורא חזק אצלי או כרגע? זה עדיין נורא חזק אצלי. כרגע, כרגע. כן, בסדר. אוקיי, תתקן אותי, כי אני, ככה אני מדברת. בצורה מוחלטת. והיו שם את בעל העסק וחבר שלו, ואני נלחצתי וטטטה, ואני יודעת שבסופו של דבר, מה שיושב אצלי זה שאני צריכה כאילו לרצות ולצאת טוב ולדבר כמו שצריך. זאת אומרת, הכל מחויב היה אצלי, אבל מחויב, מחויב.
זאת אומרת, זה כל כך באוטומט שהיכולת התנגדות שלי באותו רגע... מה אמרתי? לא, לא, נראה שלא טיפלי תכף. היכולת התנגדות שלי באותו רגע הייתה... רק על תקציני. תנסי להגיד דברים שהם כמה שיותר מדויקים. זה מדויק. הרגשתי... רק תשימי לב שאת לא הולכת לנפח פה איזה משהו. לא. דרמה? כן. הרגשתי שאני כאילו בוגדת בעצמי. זה היה בכך אני אגיד לך את זה. הרגשתי, תקשיב, הרגשתי, כמו בהרבה דברים, שיש לי את המקום שאומר תכף, זה לא ממש משנה. לא ממש משנה מה הוא חושב עליי, מה היא חושבת עליי. מצד שני, יש את המקום שאומר, זה לא כל כך משנה מה שאת חושבת שזה לא משנה. כן. יש את המקום שאומר, אז מה האמת? ומה האמת? ומה האמת? שאת בוגדת בעצמך לפני, תקשיבי, את בוגדת באמת שלך, לא רק שמה. תקשיבי, את יושבת עם האנשים, ואת מרגישה צורך לרצות אותם. ואז עוברת לך מחשבה, אבל את בוגדת בעצמך, כי זה לא משנה, מה אכפת לך? ואת כאילו מרגישה שאת בוגדת באמת שלך. נכון. את אומרת, אבל אני יודעת את האמת הזאת, למה אני לא מרגישה אותה? אז זה כמו בסרטים, שיש לך כאילו סרט, שהוא מתחיל באיזה סצנה, כן. זאת אומרת, איך זה קרה? ואז כאילו מראים לך מה היה ביום לפני, ומה היה ביום לפני, עד שאתה מבין איך קרתה הסצנה, נכון? Mm-hmm. עכשיו, אם אנחנו נלך לסצנה, שאת יושבת מול האנשים האלה, ואת מרגישה שאת רוצה לרצות אותם, ונלך אחורה בשרשרת האירועים, מה אנחנו נראה? שכבר בבוקר את בגדת באמת שלך, בכל מיני סיטואציות קטנות, שאת אמרת דברים שהם לא מדויקים. את אמרת דברים שלא אמרת לעצמך. את כאילו הוצאת מילים שלא באמת חשבת שהן נכונות. Okay. והמחיר שאת משלמת, שעכשיו בערב, או באה לך מחשבה, תקשיב, את חייבת לרצות אותה, אבל לא, את צריכה להתנגד לזה. נכון. מבינה אותי? כן. מה את מבינה? אני מבינה שזה, כמו שדיברנו מקודם, זאת אומרת, גם דברים שהם לכאורה לא קשורים, ואני עושה, כאילו אני עושה הכללות. לכאורה נראים לך לא קשורים. לכאורה נראים לי לא קשורים, ואני מחייבת, ובראש שלי זה מחויב. אז אחר כך זה נוגע בכל ה... המוח שלך מתרגל לשקר. לשקר בהכל, כן. בהכל? או בהרבה דברים נוספים? בהרבה דברים נוספים זה גם המוחלט? הוא משקר בהכל? מה, בכל משקרת? לא, לא. אני משקרת בכל כמה את הבעיה. לא, לא בכל, לא. התכוונתי, נו, בדברים שמפריעים לי, אבל זה הכל מבחינתי כרגע, נו, אז זה לא עוד בכל, בדברים שמפריעים לי. בדברים שמפריעים לי. עכשיו תסבירי לי, מה הייתה החוויה שאמרת שאת חובה שאת בוגדת בעצמך, בערב? בדיוק מה שאמרתי לך. תזמין, תפתחי את זה. שיש בי את החלק שאומר... איפה חווית שאת בוגדת? איפה חווית את הבגידה? שהתייחסתי ל... כאילו, התייחסתי למחויב, הייתי כמו שפוטה. כאילו, עשיתי משהו שהוא... כאילו לא רציתי לעשות אותו, ועשיתי אותו. זאת אומרת, הייתי נחמדה... אז במי בגדת? מה זאת אומרת, במי בגדתי? בגד בעצמך, מה זאת אומרת, בגד בעצמך? במי בעצמך? מה זאת אומרת, בגדתי בעצמי? מה זאת אומרת, בגדתי בעצמי? מה הכוונה? בגדתי בחופש, אני לא יודעת איך להסביר את זה. בגדת בעצמך, אבל מה באמת חשבת שאת צריכה לעשות? שיהיה אכפת לך או שלא יהיה אכפת לך?